צמיד. הנה, תראי, יש לה צמיד עכשיו. תראה צמיד, וזה לא זה. לך יש שעון? אין לך עוד שעון. הנה, לאבא שלך יש שעון. תשאלי אותו אם זה מפריע לו לעשות משהו. לא, זה בסדר. לא מפריע, נכון. זה אותו דבר פה. אנחנו עושים את הטבעות, ואנחנו רואים שהן חוזרות. הטבעות האלה יכולות לעשות מה שהן רוצות. זה לא מכביד עליהם? לא. זה על פי תגם, זה שוקל ממש כלום. זה זניח לעומת המשקל גוף שלהם, ממש זניח. זה כל הערימה, לא שוקל כלום. כן, לא, זה ממש... זה ממש קל, תראי, שמה זה ממש קל. אוקיי? תמיד. אוקיי, אחרי זה נוקח עכשיו כמה תסתכלי, מידות. דניאל, בואי תקשיבי. דניאל. מה הגובה שלך, את יודעת? לא מודדת כל בוקר? מסכנה, כל הפוקוס עליה, נו. תרדו ממנה. טוב. תראו, אני לוקח את המידה שלה, של הכנף. תראי, רוצים למדוד אותה. תסתכלי את האורך של הדן. 79. מה זה, של כנף? כן, זה המידה שאנחנו לוקחים, זה בעצם אורך כנף. אורך כנף. יש לך כנפיים? ובסרגל הזה אני לוקח את אורך הזנב. ידיים, אז כאילו מדדו לך כאילו מפה ועד פה. 61. מדדים לה את כל החלקים עכשיו, דן, תסתכלי. אוקיי. תראי את הנוצות שלה, תראי. תגיד 5, אוקיי. הציפור הזאת, אני לא יודע בדיוק בת כמה, אבל היא ציפור צעירה, אוקיי? היא נולדה באביב האחרון, היא בערך בת 7 חודשים, משהו כזה. אוקיי, את זה אפשר לראות לפי הנוצות. שהן עדיין לא מרוטות? נראות טריות? לא, דווקא אצלם זה הפוך, דווקא הצעירים, כשהם לומדים פשוט, יש להם נוצות של צעירים, ואז בדרך לפה הם נוצות בלויות קצת, והבוגרים, לפני שהם עפים לפה, הם מחליפים את הכל קומפלט. אז יש להם דווקא נוצות הרבה יותר חדשות. זהו, ועכשיו אני עוד רגע אשחרר אותה, אבל מה שאני רוצה לעשות, זה לבדוק אם היא בריאה או לא. היא נראית לך בריאה? בערך. משתעלת? לא. כן, אבל הנה, ערנית, נכון? היא מגיבה אלינו. תסתכלי, אני ממש במצב טוב, דניאל צ'וק. אני בדקתי עכשיו קצת אם יש לה שומן, כי לפעמים הם אוגרים שומן לפני נדידה מאוד גדולה, אבל עכשיו היא לא, אין לה כלום. כי עכשיו היא נמצאת פה, כל יום אוכלת קצת. מה זה הדבר הזה? הנה, עכשיו תראי. יש פה, אני רוצה לשקול אותה עם המשקל המיוחד שלי, את רואה? זה משקל מיוחד. כמו בשוק, אם אולי פעם היית. אז פה אני מכניס לציפור שלא תברח, את רואה מה יש פה? יש פה חור שהיא יכולה לנשום. אני אכניס אותה לרגע. ואשקול את הציפור. תראי, אני שוקל אותה כדי לדעת כמה היא שוקלת. כמה היא שוקלת? היא שוקלת 19.5 גרם. 19.5 גרם זה כמעט כמו 2 שקיות קטשופ במקדונלד. כמו שק לחם שאת יותר שוקלת יותר. נכון, בדיוק ששוקל יותר. אז זה, ולפני שהיא תמדוד ותאכל הרבה, היא יכולה לעלות ולשקול בערך 26 נראה, משהו כזה. ואז זהו, היא קצת רזה. באמצע ככה, אבל היא במצב טוב. שלום. את רוצה לעזור לשחרר אותה? דני, את רוצה לעזור לשחרר? אף לא פעם לא רוצה. תעשי, כדאי לך. כדאי, תביא את היד שלך. לא רוצה? מה תפסתם? הנה, שימו ביחד עם בואי, זה שחור כיפה, אני תכף אראה לכם עוד אחת. זה נקרא סבכי שחור כיפה. יש לו ראש שחור. תראי, מה שאנחנו נעשה, שימי יד גם פה. אמא, בואי תראי. סבכי שחור כיפה. אני שם את הציפור על היד של אבא שלך, כמו מנחת מסוקים. תגידי שלום לציפור. ביי ביי. וטיבעתם אותה? אני אראה לכם עכשיו לעוד ציפור, אבל זה בטח אותה ציפור.